אנשים, זאת שוב פעם אני מיכל. אז היום אני ואחותי סיוון הולכות לעשות לכם שיתוף פעולה של חזרה לבית ספר. אז לערוץ שלי אנחנו נעשה סוגים של תלמידים בבית הספר, ואצלי נעשה בעיות של בנות בבית ספר. כשיש לך מחזור סיוון, מה? את יכולה שנייה לבדוק אם יש לי משהו על התחת? כן, בטח. יעל, נראה לי שאת במחזור. הבאת את החומר? הבאתי את החומר. אף אחד לא מסתכל. לא מסתכלים? כשיש לך כאבי מחזור בזמן שיעור, בשם השילוש הקדוש ושאינו מחולק, אנוכי רודריגו סיאל, מה יש לך? חבורה, אני יכולה ללכת לשירותים. היה הפסקה, למה לא הלכת לפני? כי לא היה לי לפני, נו, המורה. מה זה לא היה לי לפני? אני חייבת ללכת, יש לי כאבי בטן, אני... מה, זה לא תירוץ. יש לי כאבי מחזור! אוקיי, צי! אוקיי, צי! כשאת ממש מסריחה. מה קורה בנות? יואו, היי! אומייגאד, את מריחה את זה? כן. מסריח כאן ממש. וואי, כן. ממש ממש מסריח כאן. אולי אני משלם בת. יואו, זה דוחה, אני לא יכולה לנשום. אני מסריחה! כשאת וחברה שלך מעבירות פתקים, והמורה שמה לב. את היהודים שהובאו הושבטתי מחוץ לעדה ולמקום מגוריהם של שאר התושבים למען לא יהיו בנקל למפגע לזרעות ההמון הגס, הקפתי אותם חומה ואת מקום מושב. סיוון, מה זה הפתק הזה? כלום, זה לא כזה. סיוון, אני מעתיקה מה שאת חושבת. את חושבת שאני לא ראיתי שהעברתם שתיכם פתקים? משוגעות, אני הולכת להקריא את זה. לא, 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 לא! זה לא פתק. אני אשפיל אתכן מול כל הכיתה שכולם יראו את זה. אני מצטערת. אוקיי, תלמידים, בואו נקרא ביחד מה הבנות האלה חשבו לעצמן שכתבו פתק בזמן השיעור. הבנת הנקרא, מה שנקרא, הנה הלקח שלכם. בכל מקרה, מיכאל, כזה חתיך! אלוהים ישמור שכבר הסתכל עליי! כן, יעל, כן? מיכאל הזה כזה חתיך שהסתכל... את כאילו חוזרת על עצמך, סיוון? אני לא מבינה מה קטע. חטפות! כשעברת על חוקי הלבוש של בית ספר, מותר להם לקחת מיניקוט ופועלים שכירים משלנו. סיוון, למה את מאחלת לשיעור? מה זה השורט הזה? את עוברת על כללי בית ספר. את יודעת שאסור שורט כזה קצר. כפכפים? מה זה כפכפים האלה? אמורה, את עם גופייה. אני עם גופייה, שמעתם? היא מסתכלת על המורה שלה. לי מותר, לך אסור. טוב. ביץ'. כשאת וחברה שלך נדלקות על אותו הבחור. בקיצור, אז אתמול במבחן במתמטיקה היה לי הכי קשה בעולם, כאילו לא הצלחתי. זה מה זה מבאס? כן, אני לגמרי הולכת לעשות מאוד בית. גם אני נראה לי, כאילו כן. מה? זה מושלם, רון. רון ממש מושלם. יואו, הוא שלי. לא, הוא שלי. לא, הוא שלי. אני ראיתי אותו קודם. נו, אז מה? אבל אני אמרתי קודם. חצופה? מה, את לא יודעת? לא. אוקיי. ביי. אוקיי, בן צ'יק, אתה צריך עזרה? כן, יופי. אז כן, מקוות שנהניתם מהסרטון. תראו גם את הסרטון בערוץ של סיוון, וגם ליעל יש ערוץ ביוטיוב של קאברים, אז גם תיכנסו לערוץ שלה, וביי! יעל!